היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למאמי שלי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת למאמי שלי. מאמי, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. הרבה נשיקות, יש לך יום הולדת, ואתה בקצה השני של העולם, רחוק ממני. ואני כל כך רוצה להיות איתך ולחגוג איתך, אבל אנחנו נאלץ לחכות עם זה, ובינתיים החלטתי שלא רק תשמע אותי ולא רק תראה אותי, והכל ביחד. ואני באמת מקווה שכל המבצע הזה יצליח ותראה את הסרטון הזה. ואני רוצה לאחל לך מאמי כל כך הרבה דברים טובים. שנייה, אני אוריד את זה רק, שתראה אותי עם הקשת החדשה שלי. אני רוצה לאחל לך מאמי, דבר ראשון בריאות, בריאות הכי חשוב, שתהיה בריא ומאושר תמיד, וזה גם הולך ביחד, ושתצליח בכל מה שאתה עושה כמו שאתה עשית עד היום, ועכשיו אתה מתחיל תקופה חדשה בחיים, ותחזור ותמצא עבודה שאתה כל כך תהנה ממנה ותעשה מה שמעניין אותך, ואתה יכול להיות רגוע ולא לחשוב על זה בכלל. ושיהיה לנו בהצלחה בדירה החדשה שלנו, שנמצא דירה יפה, שיהיה לנו בהצלחה, ושנמשיך ככה להיות כזה זוג מקסים, ושיהיה לנו תמיד כיף ביחד, כמו שכל הזמן, שהאהבה שלנו תגדל אם היא בכלל יכולה, ושכל היקירים שלך והמשפחה שלך תמיד יהיו בריאים ומאושרים מסביבך, ושתהיה מוקף חברים ומוקף בחום ובאהבה, ובקיצור מאמי, שיהיה לך רק טוב, זה מה שחשוב. וחבל שאני לא יכולה לחגוג איתך, אבל אני מבטיחה לך מאמי, שאיך שאתה חוזר אנחנו חוגגים ביחד, גם לי וגם לך, ויוצאים לבלות ושותים ואוכלים ורוקדים ועושים מה שבא לך ומה שהתגעגעת כשהיית בחו"ל. ואני מקווה מאוד שהיום תעשה חיים שם, ושתצאו עם דניאל, ושתהנו, ואולי עוד אנשים, לא יודעת, אולי הכרת, ושתמשיך לעשות את הטיול הזה שהוא כל כך מגיע לך. ואני אמנם מתגעגעת עד דמעות לפעמים, אבל אני יודעת שהטיול הזה זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות לך עכשיו, ומגיע לך אותו, כי עבדת קשה מוצלח שלי. וזהו, ושתדע לך שאני פה חושבת עליך, ומתגעגעת, ומחכה, ומחכה למיילים שלך, ולטלפונים שלך, והכל נורא מרגש אותי. וזהו, והחדר פה גדול בלעדיך, אז תחזור מהר, ותמשיך ליהנות. והמון מזל טוב, ו1,000 נשיקות, וזהו, ועוד כמה אנשים רצו לאחל לך מזל טוב. 4 בוא נתחיל מאחד. 3, 2, 1. לא, בוא נגיד אחד ושיר. אוקיי. 0, 1. רותם, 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 אותך נאהב כל כך. רותם, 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 פרח לך נשלח. למה נשארת אדום? דור לא היה לא, שם היה פה. רותם, מזל טוב. אני בטוחה שאתה עושה המון חיים במקסיקו. ואותו בגואטמלה המדהימה, כך אומרים לו הצעירות. תמשיך לעשות חיים ותחזור אלינו מהר. זהו. 3, 4 וקומפליאניוס פליס. קומפליאניוס פליס. קומפליאניוס מוצ'ו מוצ'ו. קומפליאניוס פליס. רותם. מזל טוב! שיהיה הרבה מזל טוב, ואנחנו מקווים ובטוחים שאתה נהנה לך אי שם מקסיקו, גואטמלה, whatever. דניאל. תהנה מכל דקה שאתה שם, כי תכף אתה חוזר פה לארץ לעבודות למרות שאין לך כבר תואר, אבל עדיין עניינים. כן, ואני מחליף אותך שם. אז עכשיו אתה בחופש שבאמת מגיע לך, באמת תנצל כל רגע ורגע, ואנחנו מחכים לך.
כן, כן. כן, תבוא, כן. נבלה, נשתה ונעשה חיים. נעשה חיים. יאללה, שיהיה לילה ביי ביי טוב. רותם. הלאה טוב. תפוס קצת צבע. ביי. כן. ביי. צבע. ביי.